Happy day, Light Warriors! Zohar Bo, verse 41. V'haytanina al behu yehora. Itatkif ve'azil ve'shat al goyama. Uvala nunin lechama zinin. Ve'shalit ve'tav lehu yehora. Ilen tisha yehorin azlin ve'selkin ve'sachrane. Kama ilen ve'asavin lezinayhu yehora kadma'a. Verse 42. נפקה מסתרה שמאלה, בחד צינורה דנגיד ונפיק תלת טיפין, וכל טיפה וטיפה התפרש לתלת טיפין, וכל טיפה וטיפה התעבד מיני יאורה חד, ואילן אינון תשעה יאורין, די מתתקפין ואזלין ושתן, וסחרן בכל אינון רקעין. Verse 43. מימד השתער מאינון טיפין, קצה ימין למפק, השתער טיפה חדה. דנפקה בשכיחו, נפל בניהו, והתעבד מיני יאורה חדה. היאורה איהו, ההוא דאמרן דאזלה בשכיחו. Verse 44. היאורה כדהו נהר דנגיד ונפיק. אפיק טיפין אחרנין דבירקן מסתרה דימינה. מדי השתער מינון טיפין, השתער טיפה חדה. בשכיחו מינון בירקן, ונפל בהו יאורה, דאיהו שכיח. והי איהו יאורה דעדיף מכל הוא. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.